מזל טוב עד 120, תראה נחת מכל המשפחה. מזה, משולה האוהבת. משולה האוהבת. ותמיד. תברכי את אשר, יאללה. אני מברך את אח שלי החמוד והחתיך, שיהיה בריא עד 120 שנה ושיהיה לו מזל טוב ואוהבת אותו מכל הלב. I love you baby, I love you, I love you, I love you. תודה, תודה. כמה אני מתרגש וכמה אני מאושר שברוך השם הגעת לגיל 70 מתוך בריאות הגוף והנפש. נברך אותך שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך להמשיך בבריאות עד 120 ולראות שמחה מכל הנכדים מכל הצלחתך אתה ורעייתך האמיצה והכבודה והמוצלחת בכל. תודה רבה רבי יעקב. אשר היקר, אנחנו מברכים אותך מכל הלב, שתחיה ותזכה לחיים טובים וחיים ארוכים. יש לך משפחה יפה ונפלאה, גם בצד של האחים שלך והאחיות, וגם בצד של רעייתך, הילדים, הנכדים, שיהיו בריאים. עשיתם ערב יפה ומהנה. יהי רצון שתמשיך להיות אח כזה נחמד ונעים ומקובל ואהוב על כל המשפחה כולה. אני מברך אותו שיזכה לאריכות ימים א' עד 120 בבריאות הגוף ובשמחה. אנחנו יודעים עבודת השם כולה
יצליח אם יש שמחה. תודה רבה רבי יהודה. ברוכים תהיו לשם. ערב טוב, באמת אני נרגש ומתרגש לברך את אחי הגדול והחביב והאהוב מאוד, את אחי אשר, מאחל לו מזל טוב בשנות ה-70 ומאחל לו בריאות טובה ואריכות ימים עד 120. מאשר אחי למדתי הרבה מאוד דברים, למדתי ממנו ציונות, למדתי ממנו אהבה, למדתי ממנו משפחה ועוד הרבה דברים שקצרה יריעה מלהכיל את הכל. אני אוהב אותך אחי, עד 120, מזל טוב לך, לבני ביתך, וכל יוצאך לצאך לאריכות ימים, אמן כן יהי רצון. תודה רבה. תגיד משהו. שתזכה הרבה במילים שלי, במילות איתנה, נחת בכל יוצאך יצאך, כולם ילכו בדרך השם, ונחת בכל טוב. תודה רבה בן ציון. מזל טוב, אחי אשר, לא רוצה להרבות בדיבורים, אני מאחל לך מזל טוב, אני אוהב אותך מאוד, בלב, לא בדיבורים.
לא, אוקיי, אבל זה אחר כך. זה סרט, דברו, לא מסתכלים עליי ככה. דברו, תעשו. זה היה מורה שלי. משה. זה היה מורה שלי. מספרת סיפור מעניין. כשעלה משה למרום כדי לקבל את התורה, התורה היא כל כך חשובה, היא כל כך מתוקה, עד שהמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? מה עושה כאן משה? לילוד אישה. נתאים את החליפה, למי היא מתאימה? אם היא מסכימה לגבוה, להחיקה, אם מתאימה לי, אומר רבי ישחק, הקדוש ברוך הוא תפקד את החליפה, לפי אנחנו, לא לפי המלאכים. הקדוש ברוך הוא כתב בתורה את כל התורה לפי מה שאנחנו מבינים, ולא לפי מה שאנחנו מבינים.